ערב טוב. אני באתי לדבר על יעקב יותר מאשר על ליטיגציה, אם כי ייתכן שאני אזכיר אגב השיחה הזאת שלא תהיה ארוכה יתר על המידה גם דברים שקשרים לליטיגציה. אבל שוב ערב טוב, כבוד נשיאת בית המשפט העליון, השופטת והעמיתה אסתר חיות, וכבוד ראש לשכת עורכי הדין אבי חימי, והחברים והעמיתים למקצוע הקודם שלי והנוכחי שלי, מכובדיי כולם. אז כפי שאמרתי, אני רוצה להגיד כמה מילים על יעקב, על דוקטור יעקב ויינרוט, ואני חושב שטוב נעשה אם נפתח את הדיון באופן שבו יעקב חי את החיים המקצועיים שלו, ואני הייתי חלק קטן מהם, בהבחנה שעשה הפילוסוף דיוויד יום בין אמונה לקבלה. יום עשה הרבה מאוד דברים טובים, אבל אחת ההבחנות ואחת התובנות שהוא יצר, ההבחנה הזאת היא חשובה מאוד להבנת התופעה הנדירה הזאת ששמה דוקטור יעקב ויינרוט עורך דין. יום עשה הבחנה בין מצב של אמונה, זאת אומרת אדם מאמין בדברים שהוא מאמין בהם בעומק עומקי נשמתו, והוא לא חייב לאף אחד דין וחשבון, הוא מאמין במה שהוא מאמין, כי זאת האינטואיציה שלו, זאת ראיית העולם שלו, והוא לא מעמיד את האמונות הללו במבחנים של נימוקים רציונליים כאלה או אחרים. אדם מאמין כי הוא מאמין, זהו סוג של מצב נפשי. לעומת זאת, אדם מקבל דברים רק אחרי שהוא מעמיד אותם בניתוח רציונלי מדוקדק כזה או אחר, שניזון תיאוריות כאלה או אחרות, או שיקולים רציונליים שהוא מפעיל כדי לאמת באלף את התובנות שהוא מקבל אותם או לא מקבל אותם. לכן יש את ההבחנה הזאת בין קבלה ואמונה, וההבחנה הזאת הבחינה את יעקב מבחינה אחת מאוד מאוד חשובה, כי מצד אחד יעקב היה נטוע עם שתי רגליו כיהודי מאמין בעולם ההלכה, בעולם של לימוד תורה ומצד אחד, ומהצד השני, וזה מהצד שלי במידה רבה, יעקב היווה עבורי אינטלקטואל קוסמופוליטי בעל ידע עצום שאפשר היה לדבר איתו על כל דבר, והוא גם יזם את השיחות הללו החל באפלטון, אריסטו, קארל מרקס, הגל, פרויד, פופר, וגם הוגה דעות בתחום המשפט כמו דבורקין והארט וכיוצא באלה. הוא התעניין בכל המגוון של הדברים הללו והוא קרא הרבה מאוד, וכמובן שעלתה אצלי לפחות השאלה איך יכול להיות קודם כל שיש מישהו שקרא יותר ממני, כן, אז הייתי באקדמיה ושילמו לי משכורת כדי שאני אקרא ספרים, ולכן עניין אותי איך יכול להיות. התברר שיעקב פשוט יושן פחות שעות, זאת אומרת הוא הקדיש הרבה מאוד זמן לקריאה על חשבון מנוחה ועל חשבון שעות השינה שלו, ומכאן גם הידע עצום וגם ההכנה המדוקדקת שלו לתיקים שאותם הוא ניהל, וניהל אותם בהצלחה מרובה. אז זה דבר אחד, ופה אני אעבור שוב כדי שהשיחה שלי לא תהיה ארוכה יותר למידה, אני אעבור גם לעניין של העבודה והליטיגציה. גיליתי אחרי כמה שנים אולי של היכרות מקצועית עם יעקב, שיש בינינו הבדלים משמעותיים מאוד באופן שבו אנחנו תופסים את המשפט. אני באתי ליעקב עם כל המסה של התיאוריה הפוזיטיביסטית שלי, אני מאמין שכללי משפט יש להם קיום אובייקטיבי, שכלל הוא שהוא סיכום דברו של המחוקק או של בית המשפט העליון שקבע את מה שקבע בתקדים שלו, והוא לובש צורה של ציווי מותנה, כן, אם מצאת שעובדות הם כך וכך אז פסק הדין צריך להיות כך וכך, אז הציווי המותנה הזה והסיכום זה מה שאתה צריך להפעיל בכל מקרה ומקרה, ואתה לא ניזון ואתה לא נזקק לשיקולים מתחום המוסר או מתחום החברתי או מהתחום הפוליטי או מהתחום הכלכלי כשאתה בא להפעיל את הדבר הזה שנקרא כלל משפטי, וזאת משום שהוא כבר ממילא משקלל ומתכלל בתוכו את כל השיקולים הללו, אתה קיבלת אותו בדרך של סיכום, אינטגרציה. אז יש את המבנה הסיכומי והאינטגרטיבי של הכללים הללו שהם בגדר מעשה עשוי, ועם זה אתה עובד. כך אני באתי ליעקב, ועוד מעבר לכך
מבחינת הראייה הפוזיטיביסטית, כל הכללים הללו יש להם גם קיום דיכוטומי, זאת אומרת, הם עובדים באופן דיכוטומי, או שיש חוזה או שאין חוזה, או שהייתה הצעה או שלא הייתה הצעה, היה חוסר תום לב, לא היה חוסר תום לב, אין שום מצבי אמצע, כן, זה, כן או לא, זאת אומרת, ככה זה בנוי. וגיליתי, לתדהמתי, שיעקב, שעורך דין מאוד מאוד פעיל, הרבה יותר פעיל ממני בעריכת דין, אין בכלל מה להשוות, זאת אומרת, אני הקדשתי את מרב זמני לאקדמיה, שהוא חולק על כל אחת ואחת מהתובנות הבסיסיות האלה שכן, שהגדירו את הקיום האקדמי שלי. קודם כל, מבחינת יעקב, לכללי משפט הם לא בגדר מעשה עשוי, אלא פרויקט בהתהוותו. זאת כלל לובש צורה, פושט צורה, מחדש את עצמו, מעדכן את עצמו בתנועה, בזמן שהוא מופעל על ידי בתי המשפט משיקולים כאלה או אחרים שהם ניזונים מעובדות ספציפיות של המקרה. זה דבר אחד. דבר שני, זה לא בושה לדבר באופן ישיר על צדק ועל מוסר ועל שיקולים כלכליים וחברתיים, כשאתה בא לבית המשפט ואתה טוען בעניינו של כלל משפטי כזה או אחר, מפני שהכלל לעולם איננו ברור, כך לפי יעקב, במאת האחוזים, וההתאמה שלו למקרה הספציפי לעולם טעונה השיקולים הללו, ולכן גם הם באים בתוך המשחק הזה. במילים אחרות, הכלל משפטי איננו סיכומי והוא איננו אינטגרטיבי, כפי שאני רואה אותו. ומעבר לכך, הוא גם לא דיכוטומי, אלא ישנו רצף של מצבים, למשל, במקרה של כוונה פלילית, יש רצף של מצבים של אשם כזה או אשם אחר, דרגות שונות של אשם, זאת אומרת, כשאדם מגיע לדרגה מסוימת של אשם, אפשר להגיד שהייתה לו כוונה פלילית. זאת אומרת, כוונה פלילית מבחינתו, להבדיל ממני, זה לא מצב של מודעות לתוצאה האפשרית של ההתנהגות והרצון לנהוג כפי שנהגת. זאת אומרת, כל האנליטיקה הזאת מבחינת יעקב הייתה התחלת הדיון ולא סוף הדיון, וההגדרה של המשפט, כך, זאת אומרת, לקח לי זמן להבין את זה, מבחינתו, הייתה לגמרי שונה. זאת אומרת, בעוד שאני ראיתי את המצבים העובדתיים, שכמובן שונים ממקרה אחד לשני, כמצבים שצריך לראות לאיזו קטגוריה משפטית הם נופלים, כן, כוונה, לא כוונה, חוזה, לא חוזה, הצעה, קיבול וכיוצא באלה. אצל ויינרוט ההתאמה הייתה הפוכה. הוא הסתכל על עובדות המקרה בצורה מאוד מאוד דקדקנית, והוא ניסה לתת משמעות לכלל המשפטי, אגב, יישומו על העובדות, באופן ש... וזה מה שהדריך אותו בהרבה מאוד מקרים, באופן שהכלל עצמו קיבל את המשמעות שלו לא בדרך של הגדרה, כן, כפי שהיא מקבלת בעולם הפוזיטיביסטי האנליטי, אלא בדרך של יישום על המקרה הקונקרטי. ולפני שאתה מיישם את הכלל למקרה הקונקרטי, אתה לא יודע מה זה כוונה. אתה יודע מה זה כוונה רק אחרי שחיברת את זה עם העובדות ועמדת באלף את האשם שעומד על הפרק. אצל נאשם כזה או אחר, יעקב כידוע הופיע בהרבה מאוד תיקים פלילים, אבל לא רק. ושוב, זאת אומרת, זהו ויכוח מאוד מאוד מעניין. כל מי שעוסק בתורת המשפט מזהה בוודאי שהפרמטרים של הוויכוח הזה הם הפרמטרים של הוויכוח בין הפוזיטיביסטים מצד אחד, אנשים כמוני, לבין אנשים שמאמינים בתיאוריות ריאליסטיות ופוסט-ריאליסטיות של המשפט, ששמות את הדגש על הכוחות שפועלים בתחום המשפט, ש... הם אלו שבסופו של יום נותנים את המשמעות לכללים ששופטים מפעילים אותם בצורה זו או אחרת, ועורכי דין טוענים ביחס אליהם באופן כזה או אחר, וככה הוא ראה את הדברים האלה. עכשיו, כמובן, עולה לדיון השאלה, איך יכול להיות? זאת אומרת, אם אני אקח את כל הניאוריאליזם והריאליזם הזה, ונגיד לו, יעקב, איך אתה מעביר את זה לצד השני של החיים שלך, כאיש הלכה, כמי שמאמין בכללים נוקשים, ויש לו מעט כאלה, לא שאל, זאת לא הייתה שאלה שיכולתי לשאול, אבל בלי ספק היה פה מתח מאוד מאוד גדול, לכן חשבתי שייתכן שהוא מפריד בין הצד המקצועי, ששם עורך דין צריך לעשות את המיטב כדי למצות את הטענות לטובת הלקוח שלו, לשכנע את בית המשפט, גם בצד עובדתי וגם בצד המשפטי, לבין אחים הרוחניים, ההלכתיים, שאני, לא, לא, הוא לא שיתף אותי, לא היה לי שום מודעות לצד הזה של החיים שלו, ובלי ספק זה היה חלק מאוד מאוד גדול. ואז
חשבתי שזה כך, אבל גם זה כנראה לא היה נכון, אם כי זאת היפותזה אפשרית, זה לא היה נכון מפני שאתה לא יכול להגיע לרמה כזאת של הצלחה וליכולת כזאת לשכנע שופטים, ולשכנע גם אותי בכל מיני ויכוחים, כן, שבא מנקודת ראות פוזיטיביסטית, במה שיש משהו במה שאתה אומר, בצדקת הטענות שלך, ובכושר השכנוע הזה, והאופן והלעת שבו הדברים האלה נעשו, מבלי שאתה מאמין לפחות בחצי, מהדברים שאתה טוען, וכנראה שהמתח הזה היה קיים, וזה מאוד מאוד מרתק. אני למדתי הרבה מאוד מהאינטראקציות שלי, עם יעקב, ומה שאני רוצה לומר אולי לסיכום הדברים, כדי שהערב הזה כן יתחיל יימשך לפי לוח הזמנים שלו, גם בנושאים שקשרים תלה לליטיגציה ואולי לתקנות סדר דין אזרחי הקיימות, אנחנו מבינים שעל חדשות עדיין לא מדברים, הוא ש... מה אני לוקח מיעקב, ומה אנחנו צריכים לקחת? אני חושב שיעקב, דבר אחד גדול, מה שהוא השאיר אחריו, ושישאר עמנו תמיד, לצד הזיכרונות הטובים האישיים שיש לי ממנו, מהשיחות שניהלתי איתו, הוא שבדומה לספורטאי ששבר שיאים, אשר הרחיבו את הגבולות המוכרים של היכולת האנושית, יעקב, אני חושב שהעניק לנו שיעור חשוב מאוד, והשיעור הוא על יופיו ועל רב גוניותו של האינטלקט האנושי, ושהשאיר גם הרבה מאוד מקום לאופטימיות שחושבים על מה אדם כמו יעקב יכול לעשות, ואיך הוא יכול לנוע בין שני העולמות האלה ולהיות כל כך מוצלח, כל כך פורה וכל כך אהוב שם ושם. והשיעור הזה, לפחות אצלי, יישאר לי תמיד. ואני אסיים את הדבריי במה ש... יהיה זכרו ברוך, ואני תמיד אזכור את הדברים שלמדתי ממנו. ואני מאחל לכולכם ערב טוב ודיון פורה בסדר דין אזרחי, שסוגיות חשובות.